הכנה לשינה. הרבש, מאמר 24, 1985. ג' זמנים בעבודה. תפילה היא עבודה שבלב, שפירושו היות שליבו של אדם הוא הרצון לקבל מצד שורשו, והוא צריך להפוך, שיהיה רק להשפיע ולא לקבל. נמצא שיש לו עבודה גדולה להפוך אותו, והיות שזהו נגד הטבע, לכן הוא צריך להתפלל להשם שיעזור לו לצאת מהטבע ולהיכנס לבחינת למעלה מהטבע.